בסט, אתה כל כך פסיכופת שאתה חייב לפתוח ערוץ ביוטיוב. מה, אבל אף אחד לא יצפה בי גם ככה כי אין לי כישרון. איזה כישרון, איזה, לא צריך להיות מוכשרים כדי להצליח בארץ. פשוט תעשה קליק בייט, תמשוך את הילדים בני 11 ותרמה את כולם וזהו. אבל, אבל... לי אבל, בלי חבל, יש את הטרנד של הפורטנייט עכשיו כל טיפה שיכול להצליח. פה בתוכן בארץ הוא פח אשפה וזה ידוע, אבל עדיף לראות פיקפק ולא אותך היה גרוע. כל לייב שלך כמו פיגוע, עם עוד כותרת שקרית. אתה נראה כמו אבטיח מכיתה טיפולית. מכל הבוטים לא תרוויח, אף פעם אתה לא תצליח להגיע להיות משהו, כבר התחלת להקריח. כל כך לחוץ שתיחשף שלא נשאח השיער. אתה מגמגם כמו אליאס רגע לפני שנפטר. אבל חבל שאתה מדבר כשאתה לא מודע בשיט. כמה חבל שאתה פתחן שאין לו מודעות עצמית. שים על הראש שלך סכין, איך אתה עוד לא מתנצל? אם אתה נינג'ה ישראלי אז רק באברבנל. כל כך שפל שאתה מרמה ומחפש דרכי קיצור, כי ליצור כמוך לא יעזרו 20 ימי כיפור. חן בסט בלחרטט ולסלף את האמת, 1000 צופים בלייב שלך ואף אחד לא כותב בצ'אט. חן בסט אנחנו אוהבים אותך, חן בסט אנחנו שרים כל פרוטה, חן בסט אמנם אנחנו לא זולים, חן בסט בלעדינו אתה לא מתאים, חן בסט נצפה בך גם יום וליל, חן בסט הנינג'ה של ישראל, חן בסט אנחנו כמו משפחה, חן בסט עולה ללייב רק בזריחה. אם הקליק בית היה פשע אז תאסיר לעולם, את הפשע כבר פתחת אז אתה מוכן לי מזמן. אתה לא קולט, אתה לא סטרימר, אתה מים קהילה, אתה פעמון שולף בלייב ועוד לא קיבלת קצבה. עדן הברג'יל וגם ג'רבי עוד אנשים רגילים, מי שמשווה אותך לנינג'ה חייב כדורים. אתה צריך להירגע, פשוט הראיתי לך מראה, אני הסטרימר היחיד ששידר שנים בלי אגורה. לא הייתה עוד עבודה ורק דיברתי אמת, צרי העין מצליחים ורק אותי זה שורט. עוד רגע בין 25 ואני לא מעט, כי אני מעדיף להיות אני גם הערוץ שלי מת. רק מחפש להתבלט ומדבר בלי היגיון, אתה אולי ישיר בבוטים אבל אין לך כישרון. עם כל החרא שעשית אף פעם לא תתנצל, אתה לא נינג'ה ישראלי, אתה בסך הכל נוכל. חן בסט אנחנו אוהבים אותך, חן בסט אנחנו שרים כל פרוטה, חן בסט אמנם אנחנו לא זולים, חן בסט בלעדינו אתה לא מתאים, חן בסט נצפה בך גם יום וליל, חן בסט הנינג'ה של ישראל, חן בסט אנחנו כמו משפחה, חן בסט עולה ללייב רק בזריחה. רונן ג'יג'י ממורמר, כי הוא לא כבר הצליח להצליח ביוטיוב, זה ממורמר. גם להגיד עליי דברים טובים וגם להגיד עליי דברים רעים הוא רוכב עליי. הוא רוכב על ההצלחה, על ההצלחה של אחרים.